עכשיו, הדברים האלה מבחינת הרעיון, קודם כל שניגע בו, אז אמרנו על החלומות, איך הם מתקיימים, אני לא עכשיו אעשה את השיעור על החלומות, אלא יש לנו הרבה דברים על מה לדבר, אז אני אדבר רק על הקצה שבחלומות, שבעצם גם יעקב שבא ואומר גם לבנים שלו, וגם הוא אומר את זה לאורך כל מה שהוא עושה, קודם כל, גם כשלבן, אותו בלעם, אומרים שבלעם הוא הבן של לבן, או שזה לבן עצמו, יש דעות חלוקות, אבל שימו לב רגע, כשהוא בא לפגוע ביעקב, הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום, זה נקרא במראות הלילה. הוא בא אליו בחלום, מלאך השם אמר לו, אוי ואבוי לך, אם אתה מתקרב או מעיז לגעת ביעקב. או בכל אשר לא. וזה גם מה שלבן עושה, תוך כדי שהוא פוגש אותו, ואז הם בונים את גל העד הזה, שאותו גל העד, זה יהיה הסמל בינינו לבינו, כבינו בין יעקב וצאצאיו, שהוא לא יעבור לעולם את החומה הזאת, בשביל לפגוע בעם ישראל. וראו, בתוך הפרשה הזאת שנקראת בלק, הוא לא מקיים את אותה שבועה, כי אם אמרנו לבן זה בלעם, ככה כתוב במפרשים, אנחנו לא מבינים את זה, כמו שיעקב זה יוסף, זה אותה נשמה, אבל שהתחלקה פה לשני אנשים, לא מבינים בזה, לא מתעסקים בזה כרגע. אבל אותו בלעם יש לו את אותו עניין, שהוא ולבן זה אותו אחד. כתוב כי לבן הוא בלעם. ולבן שקורט את הברית וגל העד שהם שמים בינו לבינו ועושים שבועה, שאף אחד לא יפגע בשני, אבל אתה פתאום מוצא את בלעם חוצה, בא לחצות, וגם כרגע הוא בא לחצות את אותה שבוע, מה לך ולבוא ולקלל? מה לך ולבוא להשמיד ולבלוע עם? אנחנו כשפותחים את ליל הסדר, תקראו בשורה הראשונה באגדה, וגם קוראים לזה אגדה לא סתם שישמע לילדים, אגדה באלף, כאילו משהו שזה, משהו דמיוני כזה. אסור להגיד אגדה של פסח, זה סיפור יציאת מצרים, וגם הסיפור הזה בא ולא אגדה. אגדה זה עשו האילומינטים, בשביל שנחשוב שזה משהו של אגדה, כי כשילד שומע אגדה ואגדה, אגדות האחים גרין, או אגדות של סינדרלה, ואגדה של פסח, שיהיה לו באותו משקל בתובנת ההכלה וההבנה שלו, כשהוא ירצה להבין, הוא אומר, יושבים פה כל החבר'ה, כל המשפחה, שמח, בלגן, כוסות יין, חורוסת, אבל שומעים פה אגדה, סיפורי אגדה.